הוא מנסה להביס את התפיסות שלו, את הידיים שלו, אני מחפש לקרב אותו אליי, אני רוצה שהוא יישאר אצלי, בכלל. מידה ואתם רואים מה אני עושה? פה מה הסכנה שלי כל אנשי הגרפים? מה הסכנה? רק רגליים, נכון, אז אני כבר מגיע עם קצת ספרול. לא אזרוק ספרול לגמרי, אבל כן לשים משקל. לקחת, להוריד, לשמוע ראש היד שלי באמצע והבריח פנק, ראש היד שלי כאן. אבל לשמוע, גם פה, רואים את המנח בסוף? עליו. אני רוצה להיות בשליטה בסוף. בבקשה, מה זה? אחי ברגל עליו, שאני ברגל איך אתה רוצה? כמה בגלות אלה? עליו, מה אתה עליו? לאט לב את הגיל האחרון, ואז נסיים באיזה משחק. אפשר עוד פעם אחת? עוד פעם אחת? פעם אחרונה לאט. אוקיי, הייתי כאן. אחד, שתיים, שלוש. יש? מצוין. מה הוא מחייך למצלמה?